אנחנו רוצים לדבר על שיקום החקלאות בחבל תקומה, וגם איך השיקום וההשקעות האלה משפיעות לטובה על איכות הסביבה. סיפורים מאוד מעניינים, ונמצא איתנו אלון יסצקי, מנהל הרכש החקלאי של קבוצת שטראוס. היי אלון. היי מומו. תודה שהגעת אלינו. אני קודם כל לא בטוח שכולם מבינים מה זה מנהל רכש חקלאי, אז אולי נתחיל מזה. אז מנהל רכש חקלאי בשטראוס, בעצם אני מנהל את המחלקה החקלאית בחברה. יש לי אגרונומים, יש לי קניינים, ואנחנו אחראים על לרכוש חומרי גלם חקלאיים מהחקלאים שלנו. שזה בעצם פירות וירקות, בשפה של... בשפה שלנו. אנחנו קונים כל מה שגדל בשדה, תפוח אדמה, תירס, כרוב, חציל, פלפל, חמצה, שזה חומוס, כל מה שקשור בעצם לחומרי גלם. מה שאחר כך נפגוש במוצרים שנקנה. בדיוק. ואתה אגרונום בהכשרתך. נכון. ומאז בעצם לאורך 24 קיבלת תפקיד משלים נוסף כחלק מכך, שהוא המעורבות והתמיכה של שטראוס בשיקום החקלאות בעוטף, נכון? נכון. בעצם קיבלתי עוד תפקיד עם עוד כמה חבר'ה מהחברה, במסגרת הקרן לחקלאים, ששם אנחנו משקיעים בדברים מסוימים בחקלאות, בחקלאים שלנו, בשביל לשפר את כל נושא היבולים והאיכות והטכנולוגיה והאוטומציה, וגם לתת איזשהו מענה לסביבה, שאנחנו בעצם רוצים לקבל את חומרי הגלם החקלאיים בצורה הטובה ביותר מהם. יש פה סיפורים מאוד יפים שאנחנו הרבה פעמים חושבים בראש על חקלאות, עבודת השדה, מאוד, איך נגיד, לואו-טק כזה, ובעצם הסיפור הוא כבר סיפור קצת שונה, נכון? יש פה סיפורים מרתקים, אולי נשמע כמה. נכון, אנחנו מדברים בעצם על חקלאות היום שמתמקדת בהרבה דברים טכנולוגיים שאנחנו רואים בענפי ההייטק הכי מובחרים שיש, אם אנחנו מדברים פה על תקשורת עם לוויינים, מצלמות מיוחדות, רחפנים, אפליקציות. היום כמעט כל המגדלים נעזרים באפליקציות לניהול השדה שלהם, אם זה מבחינת השקיה וסינכרון בין המשקעים, הגשם שיורד, לבין המזג אוויר בחוץ, אם חם או קר, יודעים להסתנכרן כמה מים לתת, כמה דשן הצמחים צריכים, ובסופו של דבר גם לדייק את כל הפרמטרים האלה. היום כל ליטר מים עולה לחקלאי כסף, הוא ירצה לתת לצמח בדיוק את מה שהוא צריך, בשביל שייתן לו את התנובה, את היבול הטוב ביותר. מרתק. וההשקעות למעשה הייתה, מי שמכיר את הסיפור, היה פה מאמץ מכוון במתקפת חמאס לפגוע בחקלאות. עכשיו, עבודת השיקום היא מאוד משמעותית, יש לה כמובן מעבר לצורך הקיומי באוכל, יש לה גם ממדים סימבוליים מאוד חזקים. אז שטראוס נרתמה כאן עם קרן סיוע לחקלאים, שמשקיעה למעשה בדברים בעלי ערך, בטכנולוגיות שיקחו את החקלאות קדימה, נכון? מדויק, באמת בחרנו להשקיע פה בדברים מאוד ספציפיים שעדיין אין בארץ. אני חושב שקצת חשבנו מחוץ לקופסה, ראינו גם מה קורה בעולם במקומות אחרים, כמו למשל קומביין כרוב. בוא נקרא לקומביין שם כולל לאיזושהי מכונה אוטומטית שיודעת להביא את התבואה שלנו מהשדה לבית אריזה ואחר כך למפעל ואלינו לצלחת. היום שמסתכלים על שדה של כרוב, שלכתוב שדה של כרוב צריך כמה עשרות פועלים, כוח עבודה יקר, צריכים לעבוד בתנאים קשים, אם זה בחורף, אם זה בקיץ, בגשם, בחום, תמיד הפועלים צריכים לעבוד. אנחנו אמרנו, טוב, בואו נחשוב איך אנחנו יכולים להביא אוטומציה למקום הזה ולשכלל את זה. אז החלטנו שאנחנו נשקיע ונביא קומביין כרוב, ובעצם להכניס את הקומביין הזה שיאסוף לנו את הכרוב, יקטוף לנו את הכרוב בצורה אוטומטית, ככה שבמקום משהו כמו 15 פועלים שיעבדו בשדה, יכולים לעבוד 2-3 פועלים. מאוד יפה, ומעבר להשפעות הכבר חיוביות שאתה מתאר, יש פה גם היבטים סביבתיים? כן, מבחינת היבטים סביבתיים, אנחנו מדברים על זה שהקילוף של הכרוב מתבצע כולו בשטח, הקומביין יודע להפריד את העלים החיצוניים, ברובם, כבר בשטח, והם נשארים בקרקע, ולא אחר כך נוסעים לבית אריזה, והם נקטפים שם, והם נשארים בקרקע.
ואז אתה גם חסכת בפסולת למעשה, וגם בקרקע יש להם ערך, נכון? לעלי הכרוב. נכון, בעצם זה חומר אורגני, שאנחנו רוצים להטמיע אותו בשטח, להחזיר אותו לשטח, הוא גדל, הוא הגיע מהשטח, אנחנו רוצים להשאיר את זה שם. מאוד יפה. איזה עוד ככה סיפורים זה מרתק? אז הסיפור הנוסף שיש לנו זה מזרעת 3 גדודיות בתפוח גדודיות, אדמה. רגע, גדודיות אתה צריך להסביר לנו מה זה. אוקיי. אז מילה חדשה. מילה חדשה. יש לנו ערוגה. בחקלאות נוהגים לזרוע או לשתול בערוגות. עכשיו, תפוח אדמה נוהגים לשתול בשתי גדודיות. גדודיות זה מה שאנחנו רואים, 2 תלים כאלה קטנים. אוקיי. קומביין אנחנו מכירים, גדודית אני לא חושב ששמעתי עד היום, אז תודה. אז מילה חדשה. יש הרבה מילים כאלה שיכנסו לנו פה. אז עם המכונת זריעה הזאת אנחנו בעצם יכולים לזרוע, או יותר נכון לשתול את הפקעות של התפוח אדמה, בעומד יותר גדול, לצמצם יותר את הגידול, במקום ל2 גדודיות, ל3 גדודיות. להשיג יותר מתא שטח בעצם. בדיוק, אז דבר ראשון, אנחנו מרוויחים פה, יש פה רווח כפול ומכופל מכמה דברים. 1, אנחנו יכולים להשיג יבולים קצת יותר גבוהים. 2, אנחנו בסופו של דבר רוצים את התפוח האדמה הזה בשביל טפו צ'יפס. אנחנו מחפשים פקעות קטנות יחסית ועגולות. מה שקורה, אנחנו מצמצמים את הגידול של תפוח האדמה ביחידת שטח אחת, והתפוחי האדמה לא יכולים להתפתח לגודל גדול. אז אנחנו נקבל יותר פקעות ליחידת שטח. זה אחד, זה משהו שמשרת את האינטרס שלנו ושל הצרכנים. הדבר השני באמת, זה שאנחנו ננצל יותר משאבי קרקע לגידול. אם זה באמת תוספי מזון שהצמח מקבל, אם זה מים, דישון, זרחן, חנקן, כל מה שהוא רואה בשטח, הוא יכול לנצל את זה יותר פר יחידת שטח. אנחנו נוכל לצמצם את הדונמים שאנחנו מגדלים את התפוח אדמה. במקום לגדל עכשיו, סתם לדוגמה, 10,000 דונם, אנחנו נוכל לגדל, ואני מקווה מאוד שזה מה שיקרה, 8,500 דונם, שזה מדהים. מאוד יפה. ושוב, יש פה כל מיני ממדים סביבתיים של למעשה התייעלות והורדה בשימוש במשאבים, הורדה בהשפעות על הקרקע. מאוד מעניין. זה גם משהו שאנחנו חושבים מאוד מחוץ לקופסה. התייעצנו עם מומחים בארץ ובעולם, התייעצנו עם החברה שמייצרת את מכונת הזריעה הזאת באנגליה, ואומרים שיש התכנות, אבל חייבים להתייעץ עם המומחים כל הדרך, צריך לעשות את זה נכון, צריך לעשות את זה מדויק, ורק אם נעשה את זה בצורה הזאת נוכל להצליח. יש פה חשיבה... יש פה גם המחשה ששמענו את זה גם מחברות נוספות, מנהלת תקומה, תקציבי הממשלה ניתנים פה כדי לשקם את החקלאות, הידע הנוסף שחברות מביאות איתן, וכמובן ההסתכלות הרחבה שבסוף גם מייצרת כאן שרשרת כלכלית, מאוד תורמת לבנייה שנשמעת מאוד מבטיחה לצורך העניין. דיברת ככה על כל הכניסה של הייטק, טכנולוגיה, תן לנו כמה דוגמאות להיבטים כאלה. התחלנו לעבוד עם עוד 2 חברות יחסית בתחילת אמצע דרכן, שיש להם כבר מוצרים מוכחים. חברה אחת זאת חברת אגריוט, שהתחלנו את העבודה איתם לפני כמעט 3 שנים. הם פיתחו אפליקציה שיכולה לזהות את רמת הפחמן בצמח. מבחינתי, ששמעתי על הדבר הזה, אמרתי, יש פה משהו פורץ דרך. אני לא מבין למה, אבל זה נשמע כזה, כן. כן, תלוי איך מספרים את זה גם. אבל ברמת העיקרון, היום החקלאים מדשנים לפי מה שהם רואים. הם רואים את הצמח, הרבה פעמים החקלאים שלנו הם מומחים, הם יודעים להסתכל על הצמח ויודעים להגיד מה הוא צריך, אבל פה באמת אפשר להביא את הדיוק הנוסף הזה. וברגע שהחקלאים יכולים לצלם את הצמח ולהגיד מה רמת החנקן המדויקת, הם יכולים לבוא ולהגיד, היום אני צריך לתת לצמח X דשן, ולא פחות ולא יותר. ככה אפשר לדייק את החקלאות בעצם, לדייק את רמות החנקן שהצמח מקבל. יפה מאוד. וזה לוקח אותנו ככה לסיום, אז מדברים, ככה אני שומע גם בדברים שאתה אומר, וגם רחב יותר, חקלאות מדייקת, חקלאות המחר, אז מה זה אומר, ואיך זה יפגוש אותנו בסופו של דבר על הצלחת, כמו שאמרת קודם? איך זה יפגוש אותנו על הצלחת? אני מקווה שנצליח להביא פה מוצר איכותי יותר, מוצר טוב יותר,
בנראות, בערכים התזונתיים, אני מקווה שגם אנחנו נקבל פה השפעה רחבה. אנחנו עובדים פה עם מגדלים עשרות שנים. יש פה מגדלים שכבר שטראוס עובדים איתם בערך 30 שנה, ואנחנו רוצים להעמיק את השותפות איתם. הם משתפים איתנו פעולה ורוצים להיכנס איתנו לכל הדברים האלה. אני מקווה שבאמת השותפות הארוכת שנים הזאת תוכל להביא את הדברים האלה אלינו לצלחת. מאוד יפה, ויש פה, שוב, אני מניח שככל שאנחנו מדויקים יותר, אז גם מבחינת כל הערכים הסביבתיים, נגיע לתוצאות הרבה יותר טובות. אני בטוח. הדוגמה הכי טובה זה, כן. שוב, אגריות, אוקיי. שאנחנו מסתכלים על זה ואנחנו רואים, פה אנחנו יכולים לצמצם את החנקן שמגיע אלינו בסופו של דבר לפרי או לירק. אנחנו נצמצם את הפגיעה הסביבתית, שהחקלאי לא יצטרך לתת פה עודפי חנקן, הם ישתפו למי תהום או ישתפו עם המים לנחלים, יגיעו בסופו של דבר למי תהום לאקוויפר או למקורות מים אחרים. מרתק. אז אלון, הדבר הבא הוא כנראה לצאת ולצלם בשטח, לראות את הקומביין הקרוב, לראות את המזרעה עם הגדודיות, לפגוש את הגדודיות. תודה רבה לך.